צריך לקנות בורקסים. הנה, אני רושם בפתק. תרשום גם אבוקדו. אבל אתה שונא אבוקדו. אז סומסום. הנה, אני רושם סומסום על פתק נוסף. למה פתק נוסף? כל הקטע זה לרשום הכל באותו פתק. הנה, לקחתי עוד פתק ואני רושם לרשום הכל באותו פתק. תרשום גם לקנות מוח. מוח זה עם כף סופית?